שלום, כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי ולימודים אונליין. מה שבעצם אני רוצה לעשות זה לבצע איזשהו אפקט קולקטיבי על כל התמונה. אני בעצם אעשה ריכוך על התמונה הזאת ואשליך את זה על כל התמונות. בוא נתחיל. אני אעשה כאן איזשהו ריבוע קטן מהתמונה. ניתן לו מכה שמני, אני אגיד לו כאן פדר. ניתן לו 65, זה בסדר. פה אני בעצם אפעיל עליו מסכה. לאחר מכן, את המסיכה הזאת אני אקח עם Alt ואשכפל את זה על כל התמונות. Alt, Alt, Alt ומשיכה פשוט. זהו. עכשיו יש לי פה את כל התמונות כאן בעצם מרוכחות. מה שאני בעצם רוצה לעשות, אני רוצה לקחת את התמונות האלה ולבצע להן איזשהו אפקט חמוד שיגרום לנו קצת לראות את התמונות בצורה מוצבת טיפה יותר יפה. אז איך אני עושה את זה? אני יכול בעצם לבצע אפקט על תמונה אחת ופשוט לשכפל אותו על כולם בבת אחת. אני עומד על התמונה הראשונה, בא ל-FX, הולך לדרופ שדו שלנו, ואני אתן לו טיפה הצללה. אתם יכולים לראות כאן כאילו את הגודל של הצללה של עצמה, טיפה, לא יותר מדי, וממש ממש טיפה, סייז. זה מה שהיה בלי, וזה אין. אתם יכולים לראות את השחור שבעצם מתווסף לנו לתמונה. לאחר מכן, אם אני רוצה להחליף את הסטרוק הזה למשהו אחר, אני יכול לבוא לפה בדאבל קליק, יכול לבוא אליו וממש לתת לו איזשהו משהו מאוד מאוד קטן, אפילו לתת לו איזשהו אופסיטי מאוד מאוד נמוך, ולהחליף לו גם את הצבע, אולי לאדום, שייתן לו ממש גוונים של אדום. לאחר מכן אני מאשר אוקיי, ואת האפקט הזה שיצרתי עם Alt, אני יכול פשוט לשכפל את זה על כל התמונות, ויוצר לי איזשהו מרקם מתחת לתמונה. אתם יכולים לראות מה שהיה קודם ומה שיש עכשיו. זהו, מקווה שיצרתי לכם איזושהי חוויה נחמדה בפוטושופ. תוכלו לצפות באינספור מדריכים, סרטונים, טיפים, טריקים, המון המון אפקטים, ואולי ללמוד מהבית אחד על אחד אונליין. שיהיה לכם שבוע מקסים. תודה רבה שצפיתם. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי ולימודים אונליין. מה שבעצם אני רוצה לעשות זה לבצע איזשהו אפקט קולקטיבי על כל התמונה. אני בעצם אעשה ריכוך על התמונה הזאת ואשליך את זה על כל התמונות. בוא נתחיל. אני אעשה כאן איזשהו ריבוע קטן מהתמונה. ניתן לו מכה שמני, אני אגיד לו כאן פדר. ניתן לו 65, זה בסדר. פה אני בעצם אפעיל עליו מסכה. לאחר מכן, את המסיכה הזאת אני אקח עם Alt ואשכפל את זה על כל התמונות. Alt, Alt, Alt ומשיכה פשוט. זהו. עכשיו יש לי פה את כל התמונות כאן בעצם מרוכחות. מה שאני בעצם רוצה לעשות, אני רוצה לקחת את התמונות האלה ולבצע להן איזשהו אפקט חמוד שיגרום לנו קצת לראות את התמונות בצורה מוצבת טיפה יותר יפה. אז איך אני עושה את זה? אני יכול בעצם לבצע אפקט על תמונה אחת ופשוט לשכפל אותו על כולם בבת אחת. אני עומד על התמונה הראשונה, בא ל-FX, הולך לדרופ שדו שלנו, ואני אתן לו טיפה הצללה. אתם יכולים לראות כאן כאילו את הגודל של הצללה של עצמה, טיפה, לא יותר מדי, וממש ממש טיפה, סייז. זה מה שהיה בלי, וזה אין. אתם יכולים לראות את השחור שבעצם מתווסף לנו לתמונה. לאחר מכן, אם אני רוצה להחליף את הסטרוק הזה למשהו אחר, אני יכול לבוא לפה בדאבל קליק, יכול לבוא אליו וממש לתת לו איזשהו משהו מאוד מאוד קטן, אפילו לתת לו איזשהו אופסיטי מאוד מאוד נמוך, ולהחליף לו גם את הצבע, אולי לאדום, שייתן לו ממש גוונים של אדום. לאחר מכן אני מאשר אוקיי, ואת האפקט הזה שיצרתי עם Alt, אני יכול פשוט לשכפל את זה על כל התמונות, ויוצר לי איזשהו מרקם מתחת לתמונה. אתם יכולים לראות מה שהיה קודם ומה שיש עכשיו. זהו, מקווה שיצרתי לכם איזושהי חוויה נחמדה בפוטושופ. תוכלו לצפות באינספור מדריכים, סרטונים, טיפים, טריקים, המון המון אפקטים, ואולי ללמוד מהבית אחד על אחד אונליין. שיהיה לכם שבוע מקסים. תודה רבה שצפיתם.
שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בעצם בית ספר שמאמן סטודנטים אונליין אחד על אחד לימודי תעודה בעיצוב גרפי, לימודי הדרכה בפוטושופ, הכל זה אחד על אחד אונליין ובהדרכה אישית. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן זה לבצע חיתוך על תמונה ולקחת את כל זה כמקשה אחת עם כל מיני אפקטים מדהימים. אז יש לנו למה לצפות בעצם, אז בואו נתחיל. אני אבצע כאן איזשהו חיתוך קטן על התמונה הזאת, אעשה לו כאן איזשהו מסק וישכפל אותו עם Alt על כולם. Alt, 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 Alt ו-Alt על כולם. לאחר מכן אני אקח את כולם ואני אבצע כאן איזושהי הדבקה של כל התמונות שהוא אחד מתחת לשני. כמובן שהסרטון הזה יותר מתאים למתקדמים, פחות למתחילים. ואת כל זה אני בוחר ואני עושה לו כאן את האופציה של Merge Layers. הפקודה שלו זה Ctrl-E למי שבעצם רוצה בקיצורים. עכשיו את כל זה בעצם אני לוקח ונקטין אפילו עוד טיפה כי אני רוצה לעשות לכם איזשהו אפקט חמוד. אני בא לפום ואני לוקח אותו עם Alt משכפל לכאן, עם Alt משכפל לפה ועם Alt משכפל לפה. יצרתי לי כאן איזשהו מקבץ של כמה תמונות. נבחר את כולם עוד פעם, גם יקטין אותם קצת, שיהיו קטנות שנוכל לראות את כל מה שאני בעצם הולך לעשות כאן. ואני עושה לו קוטול 0 כדי לראות את הכל. עכשיו מה אני בעצם רוצה לעשות? יש לי פה 4 כיוונים. זה אמור להיות במראה לזה, זה במראה לזה, זה במראה לזה. אז בואו נתחיל. אם אני עומד על התמונה הזאת, ואני רוצה לעשות מראה אליה, אני פשוט אלך ל-Edit, Transform, ופה אני אגיד לו Flip Horizontal. אותו דבר גם פה, Edit, Transform, ופה אני אגיד לו Flip Horizontal. אז בעצם יצרנו את האפשרות הזאת של מראה בכיוון ההוריזונטלי, ופה אני עושה לו מראה בכיוון הוורטיקלי. אז Edit, Transform, ומראה של Vertical, Flip Vertical. עכשיו מה נשאר לנו? לבצע את כל העיוותים. אז בואו נתחיל. הפקודות חוזרות על עצמם ככה שאתם יכולים לרשום לכם באמצע הסרטון ובתרגל לבד. עומד על זה, Edit, Transform, Distort, ופה בעצם אני בא לאזור הזה כאן באמצע בין שני הנקודות, יש לכם נקודה חמודה, את זה אני לוקח ומעביר לפה ו-Enter. גם את זה, Edit, Transform, Distort, ואז את זה אני לוקח גם כן לפה. האפקט עוד לא נגמר, מקווה שלא נרדמתי לי באמצע הסרטון. את זה ואת זה אני אקח ביחד ובעצם אני יוריד להם את האופסיטי שלהם, יבצע לי איזושהי הצללה חמודה, ואת זה בעצם אני לוקח ומדביק גם לאזור הזה וגם לאזור הזה. איך נעשה את זה? בואו נראה. עומדים על התמונה הזאת, דרך אגב לכל מי שלא עובר לו בצורה אוטומטית כמו שאני עובר ככה בין התמונות, פשוט אם תהיו על כלי המוב ותלחצו על אוטו סלקט, אתם לא צריכים להיות עסוקים במה שקורה בשכבות. עומד על זה, שתי שיטות יש לזה. אני עושה לו Edit, Transform ו-Distort, ואז אני יכול לקחת את זה, לשים אותו בכיוון הזה, ואז Enter ולהוריד אותו Opacity מה שעשיתי קודם. זה וואו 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 יפה, אבל אני אעשה משהו אחר. אני אעשה משהו שזה ידבק לזה וזה ידבק לזה. אז שוב פעם, Edit, Transform, Distort, לא לאלה, סליחה טעות שלי, לזה, מאוד חשוב, Edit, Transform, Distort, ואת זה, את הנקודה הזאת שפה בצד ימין אני אמשוך לאזור הזה. את הנקודה הזאת אני אמשוך לאזור הזה. ובעצם מה שיצרתי זה איזשהו נפח לכל הגרפיקה. וכמובן נעצים את זה, אפשר להתקרב בקוטרול פלוס ולראות בעצם, התקרבתי יותר מדי, ולראות בעצם מה קורה כאן לאזורים האלה. אני אעשה פה עוד קוטרול מינוס, אפשר לראות מה קרה פה לאזורים האלה, ואז את זה אני אבחר ואני אתן לו איזשהו אופסיטי חמוד. אני אוהב את האפקטים האלה להראות על צבע שחור, למרות שגם הלבן זה מאוד יפה, אבל בואו נראה מה קורה לנו על צבע שחור. נעמוד על שכבת ה-Background, השכבה הכי תחתונה מתחת, נלך ל-Edit, נלך ל-Fill, ופה נבחר את ה-Black, ונגיד לו כאן OK. זהו, הסרטון שלכם נגמר, מקווה מאוד שנהניתם. תוכלו לצפות בסרטונים נוספים אצלנו באתר 1 על 1 אונליין. יש לכם
לכם המון טיפים, קטגוריות של מדריכים, טיפים, טריקים, אפקטים. אני מקווה מאוד שנהניתם. ותוכלו לראות את סרטונים שלי. שיהיה לכם שבוע טוב, והכי חשוב להמשיך לאהוב את מה שאנחנו עושים. שיהיה לכם שבוע טוב. תודה רבה לכם. להתראות, חנוך מסולו.